הנה ישכיל עבדי, ירום ונישא וגבה מאוד, כאשר שממו עליך רבים, כן משחת מאיש מרעהו, ותוארו מבני אדם, כן יזה גויים רבים, עליו יקפצו מלאכים פיהם, כי אשר לא סופר להם ראו, ואשר לא שמעו התבוננו. מי האמין לשמועתנו? וזרוע אדוני על מי נגלת? ויעל כיונק לפניו וכשורש מארץ צייה, לא תואר לו ולא הדר, ונראהו ולא מראה ונחמדהו. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוח חולי, וכמסתר פנים ממנו נבזה ולא חשבנו.